עובד? בוא תבדוק איזה עובד. עובד, סמוך עליו. טוב, פסקה קצרה ואנסה להבין אותה, ככה קצת לא... בצד השם, נלמד ביחד. סמוך לעקבא דמשיחא, התרבה סגולת האחדות באומה. המעשים הטובים והדעות והאור האלוהי הנמצאים בצדיקים, פועלים על קדושת הכלל יותר מבשאר הזמנים. תמונה היא סגולה זו במטמון של קטגוריה ומריבות, אבל תוכו רצוף אהבה ואחדות נפלאה, שמעוררת הרגשה כללית לציפייה לתשועת הגוי כולו. כן. הסמוך לעקבא דמשיחא מתרבה סגולת האחדות באומה. נראה לכאורה ש... למה זה? זה לכאורה אפשר להבין בפשטות, כיוון שאנחנו עומדים לפני תקופת הגאולה, אז תקופת הגאולה היא התקופה של התיקון השלם, וברור שאין תיקון בלי אחדות. זאת אומרת, לא שייך לדבר על, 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 על שלמות, על גאולה, על מצב שבאמת ככה המציאות מתוקנת ובנויה באמת להכיל את האור האלוקי כשאנחנו נפרדים אחד מהשני, כיוון שאנחנו יודעים שבו שמעמד הר סיני, נגיד, היה שם ויחן ישראל כנגד ההר כאיש אחד בלב אחד. אז כל ה... שם המדרשים וחז"ל, אי אפשר היה לתת תורה בפירוט של הכוחות. תורה ניתנת, אלוקות מתגלה, כאשר הכלי שמקבל אותה, דהיינו עם ישראל, שהוא, כשעם ישראל מאוחד, אז עם אלה הוא כבר לב בריא, לב בריא, נותן גם לכל האיברים בריאות. לכן מובן, קודם כל בצורה פשוטה, ההנחה הזאת, אגב זה מתחבר גם למה שכבר ראינו כמה פעמים, מה שהרב אומר באורות הקודש, שחטאנו וגלינו בגלל שנאת חינם ונשוב וניבנה באהבת חינם. זאת אומרת, הסיבות לגלות היו הפירוד, השנאת חינם, ואי אפשר היה לקיים ככה יותר את האומה, וממילא בגאולה העתידית, הדבר המרכזי שישתנה זה אהבת חינם, דהיינו חיבור בין כל הכוחות באומה בצורה של אחדות. לכן מובן המשפט הזה קודם כל בצורה פשוטה מצד עצמו, שתתרבה סגולת האחדות באומה. עכשיו הוא מפרט את זה קצת יותר. המעשים הטובים והדעות והאור האלוהי נמצאים בצדיקים, פועלים על קדושת הכלל, יותר מבשאר הזמנים. איך להבין את ה... איך להבין את המשפט הזה? אז חלק אחד אני חושב שאני מבין יותר, חלק השני צריך עוד ככה להגדיר אותו יותר טוב. מה שנראה לי שהרב רומז פה, מה משתנה בתקופה הזאת שלנו מאשר בשאר הזמנים או בזמנים קדמונים יותר? אז אני חושב שאנחנו כולנו מכירים את היסוד הזה שיש עלייה בדורות מבחינת קדושת הכלל. זה מה שהזכיר לי פה, יש כאן מושג שנקרא קדושת הכלל. המושג הזה כמעט במדויק מופיע שם באיגרת שין למד ב'
כשהרב מדבר על העניין הזה שיש ירידה בפרטים ועלייה בכלל, מופיע המושג הזה של קדושת הכלל. שקדושת הכלל עולה ומצטרפת כל דור על הדורות הקודמים, וזה הולך ומתרבה ומתגדל. האנשים הגדולים, כן, גדולי ישראל, הם כידוע הנשמות הפרטיות הולכות וקטנות. אז מבחינה הזאת אפשר להבין את זה בצורה, זה מובן מאוד על פי המהלך הזה. מה שהרב פה מוסיף, שזה נקודה מאוד מעניינת, שהיא מתחדשת בפסקה הזאת, שמה שפועל על קדושת הכלל, איך הכלל כאילו הולך ומתרבה ומתגדל, מה שמשפיע עליו זה המעשים הטובים והדעות האלוקיות שהן נמצאות בצדיקים, זה פועל על קדושת הכלל, והכלל מקבל מהצדיקים שבו, מקבל את התכונות שלהם, את הדעות שלהם, מקבל אותם וסופג אותם, והדברים האלה הופכים להיות לאט לאט נחלת הכלל. זאת אומרת, נכון, הצדיקים יורדים, הנשמות הצדיקים הפרטיות כמו שהן יורדות, אבל עדיין יש צדיקים. אין דבר כזה, לעולם יהיו בעם ישראל מדרגות, ויהיו מנהיגים, ויהיו גדולים, ויהיו צדיקים בדור, ויהיו את כלל אנשי הדור. ומה שקורה יותר כשמתקרבים לעקבתא דמשיחא, שמה שיש בצדיקים כבר לא נשאר רק משהו שלהם. וזה מאוד משתלב עם המהלך הזה של קדושת הכלל. כי כשהדורות היו, בדורות הקודמים, מה שהיה, הצדיקים היו איזה מין משהו גדול מאוד למעלה, אבל הכלל היה מאוד מנותק מהם. היו עמי ארצות, היו אנשים שממש היו מבחינה רוחנית, היו ברמה מאוד, מאוד פשוטה. אולי קיימו מצוות ותורה, אבל בצורה באמת מאוד פשטנית ונמוכה. עכשיו, ככל שזה מתקרב, ככל שזה, מה שנקרא, אנחנו רגילים לקרוא לזה חוק כלים שלובים, כן? הכלל עולה והצדיקים יורדים, הצדיקים הגדולים, נשמות הצדיקים יורדות, הכלל כולו עולה, והם בעצם מתקרבים. זאת אומרת, אם פעם הם היו ככה, פה הצדיקים ופה העמך, אז בעצם קורה תהליך כזה, שהכלל עולה, והצדיקים כאילו יורדים, אבל עדיין הם צדיקים. לאט לאט הם משפיעים את הדעות שלהם, ואת האמונות שלהם, ואת המעשים הטובים שלהם, הם משפיעים על כל הכלל. זה שהצדיקים יורדים כאילו מבחינה רוחנית, או שהעם עולה אליהם, כאילו הם יורדים להביא את העם כביכול? הם, זה לא שהם יורדים, הם באופן אישי, צדיק שיש צדיק. בדור, הוא באופן אישי לא יורד, אבל אם תיקח אותו לעומת הגרא, או לעומת הרמב״ם, או לעומת רבי עקיבא, אז הוא לא רבי עקיבא, והוא לא הרמב״ם. אז הוא נמוך יותר מבחינה אישית מהם, אבל הכלל קרוב יותר אליו, כי פעם היה פה רבי עקיבא, ופה מי ייתן לי עם הארץ, וכשהיה עם הארץ, הוא אומר מי ייתן לי את רחם ואנשכנו כחמור. זה היה הפער. עכשיו אין רבי עקיבא, יש את הצדיק שנמצא פה, והעם כבר נמצא פה. ואז עם אלה ההשפעה היא יותר קרובה. כי כשזה כזה פער, כשזה דבר גדול, אז הצדיק הוא איזה משהו למעלה כזה, שרואים אותו כאיזה סמל, כאיזה הנהגה שככה מושכת אותנו למעלה, ואנחנו לא באמת סופגים מהמידות שלו, מהתכונות שלו, מהידיעות שלו. מה? כן, הוא מאוד גבוה ועליון, אין בכלל כאילו מצב בכלל אפשרות להגיע לדברים שלו. וככל שהכלל עולה, הוא כבר מתחיל להיות, זה בבחינת ועמך כולם צדיקים. כלומר, יש כבר בחינה כזאת, שבאמת, תכף נראה שזה, הרי מה אומרים היום? אומרים, בוא'נה, כל אחד הוא רב. יש כזה, זאת יורדים על זה לפעמים, אומרים, כל אחד הוא רב. אז לפעמים זה סתם אומרים את זה, כל איזה אחד שרד שהוא מורה בכיתה ג', אז אומרים הוא רב, כי ביחד לתלמידים הוא הרב שלהם. זה כאילו ברמה הזאת. אבל יש גם רמה כזאת שבאמת כאילו יש כאילו באמת הרבה רבנים, אבל ברור שכולם
בסך הכל ודאי הרבה הרבה יותר קטנים מאשר אותם גדולים שהיו פעם. אבל מצד שני, מה זה אומר? זה אומר שבעצם כבר, באמת כאילו, כולם כבר מתחילים, מלאה הארץ דעה את השם. מתחיל להיות מצב שמלאה הארץ דעה את השם, שכולם כבר, וכולם ידעו אותי מקטנם ועד גדולם. זאת אומרת, כולם לומדים, כולם שייכים, ברוך השם, עוברים בישיבות, עוברים מחכימים, יודעים, לומדים בזמנם הפנוי, אנשים יודעים ללמוד לבד, אנשים, היו פעם אנשים, היו באים, מקשיבים לשיעור, שומעים, נרדמים, לא שותפים, לא באמת יוצרים בעצמם תורה, באמת הם חלק מהתורה. אבל אני לא יכול להתחיל סגולית, ההשפעה הזאת של המעשים והדברים. כן, תמיד כל השפעה היא מתחילה מבפנים. אנחנו מדברים על הדברים שאפשר כביכול לראות, אבל ברור שזה מתחיל משהו יותר פנימי. מתחיל מזה שיש עלייה פנימית. כן, אבל כבר זה השפעה סגולית, אז כאילו, זה לא כזה משנה יחד, כאילו, בין הצדיקים לבין העם, בין... לא, אבל אני חושב שבגלל שהוא אומר, תראה, אם הוא היה אומר רק משהו לגמרי פנימי כזה, אז הייתי אומר משהו נשמע, אתה צדיק, משפיע, אבל הוא אומר, המעשים הטובים והדעות והאור האלוהי הנמצאים הצדיקים פועלים על קדושת הכלל. אני מבין שזה, אם אתה אומר מעשים טובים פועלים, אז הפועלים לא רק ברמה הפנימית, המהותית של הדברים, אלא הם גם פועלים. הם ממש לאט לאט, יותר ויותר אפשר לקבל מהתכונות שלהם, מהידיעות שלהם, מהמידות שלהם. תמיד יישאר הפער, אבל עכשיו הדבר, באמת אפשר לומר, ביותר זה המשפט האחרון פה. תמונה היא סגולה זו, הסגולה הזאת של אחדות האומה, הוא מתכוון, הוא חוזר למשפט הראשון. תמונה היא סגולה זו במתמון של קטגוריה ומריבות, אבל תוכו רצוף אהבה ואחדות נפלאה, שמעוררת הרגשה כללית לציפייה לתשועת הגוי כולו. אז פה, ברגע הראשון, אתה לא מבין כאילו מה... אתה לא מבין מה קורה כאילו. צד אחד אתה אומר, ומתפרדים, ומשיכה סגולה של אחדות נפלאה. וצדיקים פועלים על הקדושת הכלל והמעטה לזה. תבין, תמי וילל, שלוש מחלוקות בתכלס. וכל הכיוונים, וכל הקו שיש לו, והעיגול שיש לו, והשוקה שיש לו. בצורה אמיתית. ו... עכשיו, מה קורה? כאשר זה יורד, ויש כבר בית שמאי ובית הלל, עוד בא. אז יש פה בעצם תנועה שלכאורה היא מנוגדת,
קורה פה עכשיו? כיוון שהכלל עולה, הצדיקים, פרטי הצדיקים, פרטי השמות הצדיקים יורדות. עכשיו מה נהיה? מכל צדיק כזה גדול שפעם היה השמיים, לא נהיה בית שמיים. כלומר, לא נהיה... להגיד על כל... שלם, איך להבין את כל התורה של האריזה. הרב אשלג, היה רב קוק, היה אחד. היה כאילו, היה... אז הרב, משם זה מגיע, אותם כמה ישיבות הסדר, רב צפניה, קריית שמונה, זה...